שחט הראשונה של הסיגריה עשיתי כאשר הייתי בן 6, והצלחתי להפסיק לעשן כאשר כבר הייתי בגיל 35. היום בסרטון אני אשתף אתכם את ההיסטוריה שלי עם הסיגריות, נדבר על איך עישון משפיע על הבריאות שלנו, ואני אתן כמה טיפים פרקטיים איך ניתן להפסיק לעשן. אני זוכר את עצמי בגיל 6 כאשר לקחתי פעם ראשונה סיגריה ביד. אני והמשפחה שלי נסענו לנופש בים השחור, והיינו בבית פרטי עם כמה משפחות, ההורים שלנו עשו על האש, הם היו מעשנים כולם, ואנחנו, הילדים, מישהו אחד גנב סיגריה אחד מהקופסה של ההורים, אנחנו הלכנו מאחורי המחסן, עשינו בדיוק כמו שההורים שלנו עשו, לקחנו את הסיגריה בפה, הדלקנו אותה, כל אחד התחיל לעשות שחטות, להעביר את הסיגריה לאחרים. אני זוכר שאני לקחתי כמה שחטות ולא אהבתי. והיה איזה ילד אחד שהוא לא לקח שחטות, הוא הלך להורים והלשין עלינו. ההורים כעסו עלינו, הם לקחו, העמידו את כולנו בשורה והתחילו לנזוף בנו ולהגיד עד כמה העישון הוא לא בריא ואסור לעשן. וכבר אחרי איזה 10 דקות ראינו אותם ליד המנגל, כל אחד עם סיגריה ביד ומעשן. מאז לא נגעתי בסיגריות. אני התאמנתי אקרובטיקה ולמדתי די בסדר, אבל בגיל 11 משהו השתנה. המצב הכלכלי של המשפחה שלי הוא השתנה מאוד. אבא שלי משוטר הפך להיות למנהל בכיר בעירייה. אנחנו החלפנו דירה מדירה קטנה בדירה מאוד גדולה במרכז העיר. פתחנו עסק שזה היה עסק בין הראשונים בעיר. חדר אחד מהדירה הגדולה שלנו שימש כמחסן. בכל החדר היה מפוצץ באלכוהול משובח, בסיגריות יקרות, בכל מיני מוצרי שוקולד וסוכריות. משהו שעוד לא היה באוקראינה באותה תקופה, וזה היה משהו חדש. ולי הייתה גישה חופשית לכל זה. בשכונה הזאת אני הכרתי חבורה חדשה, וכל החבר'ה האלה היו מעשנים. וגם אני התחלתי לעשן איתם די מהר. במיוחד שהיה לי גישה לכל הסיגריות. ובאותם שנים למי שהיה קופסת מלבורו, פרלמנט, צ'סטרפילד בכיס, הוא היה נחשב עם מעמד גבוה. מאותו רגע אני התחלתי לעשן באופן קבוע. תמיד כשיצאתי מהבית, תמיד היו לי סיגריות. או למישהו מהחברים שלנו. יצאנו מהבית לשכונה, מעשנים. בדרך לבית ספר, מעשנים. כל הפסקה בין השיעורים, היינו מעשנים. תמיד הסתרנו שאנחנו מעשנים מההורים, אבל אני חושב שההורים בכל זאת כן ידעו. או שהיינו לוקחים עץ קטן ככה, שוברים אותו בשביל להחזיק סיגריה ולא לגעת בסיגריה ביד, ולעשן ככה שהידיים לא יהיו מסריחות. היינו תמיד לוקחים מסטיק אחרי עישון, אבל אני חושב שבכל זאת ההורים ידעו, כי בבית ספר כולם ידעו, חזרנו כל הזמן עם ריח מהרחוב, פשוט סגרו עיניים. וככה סיגריות יהיו חלק בלתי נפרד ממני. למרות שאני התאמנתי אקרובטיקה ולמרות שהייתי מאוד ספורטיבי, תמיד עישנתי סיגריות. אני זוכר שהיו לי אפילו ניסיונות להפסיק לעשן בגיל 12, היו לי כמה תקופות שהייתי מעשן 3 ימים, 4 ימים, אבל תמיד החברים שלי הפילו אותי. זאת אומרת, אני לא מעשן, כולם מעשנים לידי, ואז כל אחד שואל, נו מה, איך אתה מחזיק מעמד? מחזיק מעמד ומדליקים סיגריה לידי. ואני הרגשתי כבר באותה תקופה התמכרות, שקשה לי לא לעשן. והייתי נופל לעישון שוב ושוב. אני חושב שחשוב לציין ששני ההורים שלי עישנו סיגריות. את הסיגריות הראשונות שלי אני גנבתי מהקופסה של ההורים. אז אם אתם הורים היום ואתם מעשנים, אז אל תתפלאו שהילדים שלכם גם מעשנים מגיל 11, 12 ו-13. ואז לאט לאט זה נהיה לא רק פשוט עישון, זה נהיה מין הרגל כזה. באוקראינה באותה תקופה היה נהוג למכור סיגריות בודדות ויחידניות. בכל שוק קטן שכונתי היו זקנות שמכרו גרעינים שחורים, קצת שוקולדים וסיגריות. ותמיד היה אפשר להסתדר. ואפילו היה מקובל שכולם היו מעשנים. אני לא זוכר שאני הייתי בגיל 11 או 12, אני מגיע לקנות סיגריה, ומישהו אומר לי, מה, אתה עוד קטן, אסור לך לעשן. היו מוציאים ונותנים סיגריה. זאת אומרת, בחברה זה היה כל כך מקובל שמתחילים לעשן מגיל מאוד קטן. וגם כן, בגיל הזה, אני בפעם הראשונה הבנתי את הערך של הסיגריות מאיזה סיבה. כי רוב הפעמים היו לי סיגריות משלי וסיגריות יקרות.
אני יצאתי מהבית עם סיגריה של מרלבורו לבית ספר, ואני ראיתי את המקובלות של הילדים שהיו מעשנים. זאת אומרת, הייתי נחשב עם מעמד גבוה. תמיד לז'ניה יש סיגריות טובות, אז הוא במעמד גבוה. תמיד היו חבר'ה שהיו רוצים להיות בחברה שלי, שאני אפנק אותם בסיגריה. אז באותה רגע כבר הבנתי שסיגריות נותנים איזושהי שליטה. זה היה עוד סיבה טובה להחזיק סיגריה בכיס, זה היה עוד סיבה טובה לעשן. כשעברנו לישראל, ההתמכרות שלי עברה לישראל ביחד איתי. ואני זוכר שכאשר רק הגעתי לישראל, אז קופסת מרלבורו הייתה עולה 3 שקל, וגם בישראל באותה תקופה היה אפשר לקנות חופשי סיגריות לילד בן 13 בכל מכולת או סופר. וכאשר התחלתי ללמוד בפנימייה, ישר התחברנו עם החבר'ה שמעשנים. ישר היה לנו מין חבורה שמעשנים, כל אחד התחלק עם הסיגריות, היינו תמיד מעשנים 1-2 או ש1-3, מעבירים סיגריה בסיבוב, כל אחד 3 שחטות, ושם היה ממש הרגל, אתה קם בבוקר, אחרי ארוחת בוקר, ישר הולכים למחשישה מעשנים. בכל ההפסקות גם הולכים מעשנים. היו מין מחשישות כאלה בפנימייה, בגדול, פנימייה סגרה עיניים על אנשים שמעשנים, הם היו אוכפים עוד איכשהו עישון בכיתות ז', כיתות ח', אבל מכיתות ט' היה מין אור ירוק לא פורמלי, בוא נגיד ככה. היה מותר לעשן במקומות ולא היו מחפשים אותך בכוונה. ורק אם אתה כבר היית מעשן באיזשהו מקום מרכזי בחוצפה, אז היו מין תופסים אותך, שולחים אותך הביתה, צריך לחזור עם ההורים ונוספים בך. למרות זה, אני המשכתי להיות ספורטאי ברמה די גבוהה, הייתי ספורטאי מצטיין של הפנימייה, רצתי 100-400 מטר, שיחקתי בכדורגל, שיחקתי בליגה לאומית בטניס שולחן, הייתי מאוד ספורטיבי, בעישון לא הפריע לי כלל. ורק כאשר התבגרתי והתחלתי להתחרות בבוגרים באגרוף קלאסי, ושם כבר נפגשתי בתחרויות לאומיות עם מתאגרפים רציניים שהם כל החיים מילדות, מתאמנים כמו שצריך ולא מעשנים ולא שותים, ואז אני נפגשתי איתם בזירת אגרוף, ורק בסיבוב האחרון אני הרגשתי חוסר אוויר. אבל טכניקה והכוח הוא חיפה על חוסר כושר הזה, ועדיין הצלחתי לשחות במקומות הראשונים בתחרויות לאומיות, ואף להיות סגן אלוף ישראל באגרוף קלאסי במשקל חצי כבד לבוגרים. דבר חשוב שהבנתי על הערך של הסיגריות, בדיוק כמו שהיה בילדות בבית ספר, מי שהחזיק בסיגריות אז הוא היה מקובל. כשנכנסתי לכלא 4 בית סוהר צבאי, אז שם הרגשתי את ערך סיגריות ממש בצורה רצינית. כל המחלקות בכלא 4 היו מקבלים 10 סיגריות נובליס ביום. והיה אפשר לסדר עם 10 סיגריות. אבל אני, את שני המאסרים שלי בכלא צבאי, ישבתי באגף. זה מקום ששם התנאים הרבה יותר קשוחים, אין לך שם טיולים, לא נותנים לך שם סיגריות, אז אתה צריך להסתדר איך שאתה רוצה. ואז פשוט היינו מבקשים מהחלון עם הרשת, מבקשים ממי שעובר סיגריה והוא היה נותן לנו. או שמישהו היה חוזר מהביקור עם סיגריות, אז הוא היה מחלק לתאים שישבו באגף, וגם כל זה היה במסתור, אז ערך של הסיגריות בכלא צבאי באגף היה מאוד גבוה. זה גם כן היה אותו דבר בדיוק במעצרים של חודשים ארוכים באבו כביר, כאשר מי שישב באבו כביר ויש לו סיגריות, אז יש לו רוגע, יש לו מין שליטה, הוא מסודר, ולמי שאין לו סיגריות והוא מעשן, הוא בבעיה. גם כן, הסיגריות בבית סוהר או בכלא, זה ממש כסף, זה ממש מטבע. הכל נמדד לפי הקופסאות סיגריות או פקטים של הסיגריות. אתה יכול לקנות כל דבר בפקטים של סיגריות. אתה יכול לקנות אוכל, אתה יכול לקנות דברים, אתה יכול לשלם לבן אדם שהוא יעשה משהו עבורך תמורת סיגריות, או אפילו לקנות סמים, גם תמורת פקטים של סיגריות. זה ממש מטבע בבית סוהר. אז כאשר כבר הייתי בגיל 23, גיל 24, אני לא ראיתי את עצמי בלי סיגריה בכלל. כאשר אתה מעשן מגיל 11 באופן קבוע, זהו, זה נדבק חזק במוח, אתה לא מדמיין עצמך בלי סיגריות. זה נהיו כבר ריטואלים וטקסים. מתעורר, סיגריות. כוס קפה, סיגריה. שמח, סיגריה. לחוץ, סיגריה. סיימת ארוחה, סיגריה. אתה לא מדמיין את עצמך בלי סיגריות. וזה נכנס חזק למוח. זה כבר לא רק התרגלות והתמכרות כימית.
זה התרגלות פסיכולוגית, ולכן ההתמכרות של הסיגריות היא מאוד קשה, כי זה התמכרות לא רק כימית, אלא גם התנהגותית, אלא גם פסיכולוגית, ובגלל זה מאוד קשה להפסיק לעשן. בגיל 21 מצאתי את עצמי עם אקדח מכוון לראש. חיי פשע, התמכרות קשה, חיים ברחוב שנים ארוכות, והיום אני מעביר הרצאות להרבה ארגונים בכל הארץ. בהרצאה אני משתף את הדרך שעברתי, מעבריין, נרקומן, חסר בית, עד למאמן כושר, בוגר תואר אקדמי, איש ברזל ויוצר תוכן מצליח. בנוסף, אני מציג את השיטה שבניתי שעבדה אצלי מבנה פנימי, עם 4 מרכיבים ברורים: סביבה, סדר יום, אחריות וגבולות. הרצאה מתאימה לבתי ספר, פנימיות, מסגרות שיקום, לארגונים ולכל מי שרוצה שינוי אמיתי. הרצאות מתקיימות אונליין. נוחות, זמינות, ללא צורך בלוגיסטיקה ונסיעות. להזמנת ההרצאה, הפרטים נמצאים בתגובה הראשונה לסרטון. אני מכיר המון אנשים שנגמלו מכל הסמים, אבל נשארו עם התמכרות הזאת היחידה, שזה הסיגריות. מאוד קשה להיפטר מזה. בבית חם שאני עברתי גמילה, היה כלל שכאשר אתה נכנס אליו, אז אתה מפסיק לעשן. אני אפילו זוכר כאשר דיברנו בין החבר'ה הנרקומנים בתחנה הישנה, שמי שכבר מתבשל ללכת לאיזה קהילה, לאיזה גמילה, אז הם פשוט לא ראו את עצמם נכנסים לבית חם בגלל שאתה צריך להפסיק לעשן. הם לא יכלו לדמיין את עצמם בלי לעשן סיגריה. הם יכלו לתפוס את העניין שצריך להפסיק סמים, אבל להפסיק לעשן זה לא נתפס אצלם. וזו הייתה סיבה העיקרית שהם לא הלכו לגמילה לבית חם. לי היה מזל שאני הגעתי לגמל דווקא לבית חם, כי שם הייתי צריך להפסיק עם העישון, ושם הייתה סביבה ממש תומכת לדבר הזה. כי למשך הרבה זמן, למשך 6 או 7 חודשים, לא היית רואה סיגריה בכלל. אתה היית נמצא בקהילה ששם אף אחד לא מעשן. אתה לא רואה לא עשן, לא בדלים על הרצפה, אתה לא רואה שמישהו מדליק סיגריה, אתה פשוט 6 חודשים מנותק מהסיגריות. אם בשבועות הראשונים אתה רוצה לעשן, זה אצלך בראש חזק, אבל אחרי חודש וחודשיים אתה שוכח מזה, ואף אחד מסביבך לא מזכיר לך שהדבר הזה קיים בכלל, כמו עישון. ואז כאשר אתה כבר מתחיל לצאת לרחוב ולראות אנשים, אתה כבר 6 או 7 חודשים שאתה לא נוגע בסיגריות, אז הרבה יותר קל להשתלט על הדחף. אני מאוד שמח שבגיל 35 אני נגמלתי מסמים, מאוד חשוב שנגמלתי מהסיגריות. כי אם הייתי נשאר מעשן, לא הייתי מצליח ללכת מרתונים ולעשות איירונמנים ולהיות ספורטאי פעיל. אני מאוד שמח שאני לא מעשן היום. והיום כשאני נכנס לאיזשהו מקום של המסעדה או איזשהו מקום שמעשנים שם, אני נגעל, מגעיל אותי העשן הזה. אבל לפעמים כשאתה הולך ברחוב וכאשר אתה מרגיש ריח חלש של איזה טבק, אז לפעמים עולה לך מחשבה, אולי סיגריה אחת. ואז אני עוצר את עצמי, אני אומר חס וחלילה, אני לא עושה את זה, וממשיך הלאה. אם רגע להסביר מה קורה באמת לגוף כאשר אתה מכניס עשן לתוך הגוף שלך, אנשים חושבים שזה רק ריאות, אבל זה לא נכון. כאשר אתה עושה שחטה של טבק, אתה מכניס לתוך הגוף שלך עשרות חומרים כימיים מסרטנים. לא רק ניקוטין בזפת, כל מיני דברים שמסרטנים. וזה לא נשאר בריאות. זה הולך לתוך הדם, בתוך שנייה זה מגיע למוח ולכל הגוף. ניקוטין מגיע למוח תוך שניות, והוא משפיע על מערכת העצבית שלך. הוא גורם לשחרור דופמין, אותו חומר שנותן הרגשת סיפוק, ואז נוצרת התמכרות. אז זה לא פשוט הרגל של עישון, זה ממש שינוי כימיה בתוך המוח. הגוף מתחיל להתרגל לזה, ויש את הצורך של עוד אחד ועוד אחד, ובגלל זה אנשים לוקחים סיגריה, ואז עוד סיגריה. כשהתחלנו לעשן היינו מעשנים כמה סיגריות ביום, אבל עם הזמן המינון עולה, הגענו לקופסה ביום, לשתי קופסאות ביום ואפילו יותר. במקביל פחמן דו-חמצני שנכנס עם עשן לתוך הגוף, הוא נקשר להמוגלובין. אז נשאר פחות מקום לחמצן. ואז ההמוגלובין, הדם שלך מעביר פחות חמצן לשרירים
ולמוח. ולכן אתה מתעייף יותר מהר ויש פחות סיבולת, וזה בדיוק מה שאני הרגשתי כאשר הייתי ספורטאי. הפגיעה לבריאות שלנו היא מצטברת ומצטברת עם השנים. הזפת מצטברת, דרכי נשימה נהיות צרות יותר, והגוף פחות ופחות מצליח לנקות את עצמו. ולכן עם השנים זה יכול להביא למחלות כמו ברונכיטיס כרונית, ועוד הרבה כל מיני מחלות, וכמובן להעלות את הסיכון למחלת סרטן ריאות, אבל זה לא נעצר שם. כלי דם נפגעים. וכאן חשוב להבין שאנחנו לא מרגישים את הנזק מסיגריה אחת, או מכמה סיגריות. הנזק הוא מצטבר בצורה כזאת שאנחנו לא אפילו מרגישים את זה, בגלל שאנשים מעשנים כל כמה שעות למשך הרבה שנים, אז הפגיעה מצטברת לאט לאט שבכלל אי אפשר לשים לב לזה. ואז פתאום בום, התקף לב, או שבץ מוחי. כן, בוודאי. הלב עובד הרבה יותר קשה, הלחץ דם עולה, וכל המערכת קרדיו-ויסקולרית היא נשחקת. וגם דברים קטנים שאנחנו גם פחות מדברים על זה, פחות שמים לב לזה. האור מזדקן הרבה יותר מהר לאנשים מעשנים, וגם השיניים נהרסות. צהובות, לא יפות, יש פחות אנרגיה ביום יום, השינה נעשית פחות איכותית. כל זה נעשה בהדרגתיות. הבן אדם פשוט קולט הוא כבר נמצא בתוך המצב הזה. הוא לא יכול להרגיש שהוא מגיע לשם. זה פשוט קורה לו ביום אחד. והקטע הכי מסוכן שזה נכנס לתוך דפוסי ההתנהגות שלנו, שפשוט אנשים כבר לא מסוגלים לחשוב את עצמם בלי סיגריות. כל מצב שלהם ביום הם מקשרים לסיגריה. הוא שמח, הוא מוציא סיגריה. הוא בלחץ, הוא מוציא סיגריה. הוא בפחד, הוא מוציא סיגריה. זה ממש נכנס לכל מצב מוציאים סיגריה. וזה נהיה לא בחירה מודעת, זה נהיה פשוט על אוטומט. ואז אתה כבר לא שואל את עצמך, האם אתה רוצה לעשן או לא רוצה לעשן. המוח נותן לך את הפקודה באוטומט שאתה צריך לעשן. בדיוק כמו שאתה רוצה לשתות מים או משהו אחר. ולפעמים אנשים אומרים לי, תקשיב, אבל גם אנשים שלא מעשנים, מקבלים שבץ מוחי ומקבלים התקף לב וסרטן ריאות, זה קורה גם להם. אז מה הבעיה שאני כבר מעשן? מה שאמור לקרות הוא יקרה. ונכון, גם אני חשבתי ככה, אבל אם לחשוב בהיגיון, נכון שזה קורה לאנשים שלא מעשנים. ויש דברים שהם לא בשליטתנו, אבל אם לעשן או לא לעשן, זה כן בשליטתנו. אז למה להעלות את הסיכון של לקבל את כל המחלות האלה? זה בדיוק כמו להגיד שהנה יש אנשים ששמים חגורה בתוך הרכב, גם הם נכנסים לתנועות דרכים, וגם הם מתים בתוך התנועות דרכים. אז אני לא אשים. זה בדיוק אותו היגיון. וגם עניין שהוא מאוד חשוב, העניין של חופש. כמה שיותר חופש אנחנו נקבל בחיים שלנו, ככה החיים שלנו נהיו יותר איכותיים. ועכשיו צריך לקחת חופש כמה שאתה יכול לקחת. וכאן בעישון אנחנו מגבילים את החופש שלנו. החופש שלך נגמר, הסיגריות שולטות בך, ההתמכרות שולטת בך. אתה לא בוחר אם לעשן או לא לעשן. מי שיכול לבחור, הוא לא מעשן. הרי זה לא חופש. כל כמה דקות להכניס משהו רע לתוך הגוף. ועוד מה? לשלם על זה. ותחשבו כמה כסף הולך על הסיגריות. זה פשוט מטורף. והכי קטע שבאחוזים מעשנים יותר אותם אנשים שחסר להם כסף. רק תעשו חישוב כמה כסף הולך על הטבק כל חודש, כל שנה, ותחשבו מה אפשר לעשות עם הכסף הזה. אני הרגשתי את זה על עצמי, כאשר אני הפסקתי עם הסמים, עם האלכוהול, עם הברים ועם הסיגריות, התפנה לי ים כסף לטיולים בחול, לאיירון מן, לאופניים, לדברים מאוד כיפים ובריאים. ואז כשאתה משתחרר מהסיגריות ואתה מרגיש חופשי, ואז ברגע זה אתה מתחיל להרגיש שלא חסר לך כלום. שהנה הגיע החופש האמיתי. ואז אתה מבין שאין ביטחון מוחלט בחיים, אבל יש דברים שהם בשליטתנו ויש דברים שהם לא בשליטתנו. להפסיק לעשן זה בשליטתנו, וצריך לזרוק את זה. וכאן זו הבחירה. אם כבר באמת מדברים על איך להפסיק לעשן, אז הנה כמה טיפים. כי הסיגריות והניקוטין זה לא רק התמכרות כימית, זה ממש נכנס לתוך ההתנהגות שלנו של יום-יום והרגלים מסוימים. רוב האנשים, כאשר הם מוזגים לעצמם קפה, זה חייב לעבור עם הסיגריה. וכאן צריך לשבור את הכלל. כי אנחנו מתחילים לשתות קפה, אני ממליץ אפילו להחליף את הכוס שהתרגלנו לשתות איתה.
לשתות קפה במקום אחר, לא באותו מקום שהתרגלנו לשתות את הקפה עם הסיגריה. ממש לשנות את הסיטואציה שאליה התרגלתם לשתות קפה ולהדליק סיגריה. אם אהבתם לשבת בבית על השולחן ולשתות קפה, לעשן סיגריה, להסתכל לתוך החלון, אז תכינו קפה בכוס נייר, ותצאו החוצה ותשתו את הקפה בהליכה. אני למשל הייתי רגיל לשתות קפה בתוך הנסיעה, ומאוד אהבתי לשתות קפה בתוך הרכב ולעשן סיגריה. מפסיקים לשתות קפה בתוך הרכב. עוצרים, יוצאים, שותים קפה והולכים. להפסיק גם לשתות קפה ולעשן, אני לא ממליץ כי זה הרבה יותר קשה. אז טיפ ראשון, שוברים את הסיטואציה כאשר אנחנו שותים קפה ומעשנים סיגריה. ויוצרים סיטואציה חדשה. הדבר השני, שאנשים בדרך כלל לא תופסים את זה, זה אלה שהחליטו שמפסיקים לעשן, אז המשיכה הזאת לעישון היא באה בגלים. כאשר הגיע את הרצון לעשן, צריך פשוט להחזיק את עצמך 15 דקות, חצי שעה, ואז זה עובר. לא לרוץ ישר לעשן סיגריה. גם באמת צריך קצת משמעת. פשוט להבין ולדבר עם עצמך. אתה צריך להסביר לעצמך, להגיד, הנה, אני עכשיו רוצה לעשן, אבל אני יודע שעכשיו אני צריך להחזיק את עצמי רבע שעה, חצי שעה, וזה יעבור. ואז זה באמת עובר. במקום ללכת ולעשן סיגריה, אתה יכול לעצור רגע, לחשוב, ללכת לשתות מים, לשתות תה, עבור את הגל של המשיכה. בכלל שלישי והחשוב והפרקטי זה הסביבה. והכלל הזה הוא עובד בכל ההתמכרויות. וגם בעישון. אם התרגלתם עם אותה חבורה לצאת בהפסקת עבודה לעשן סיגריות, צריך להפסיק עם זה. אם הפסקת לעשן, אתה לא יכול לעמוד ליד האנשים שמעשנים, במיוחד בחצי שנה הראשונה. אני יודע שזה קשה וזה קשה לתפוס את זה, אבל אין מה לעשות. אם אתם רוצים לשמור על הבריאות שלכם, אם אתם רוצים חיים איכותיים, צריך לקבל החלטה. היום אצלי בסביבה אין אף אחד שמעשן קנאביס, או שתה אלכוהול. עם השנים, האורך החיים שלי ודפוסי התנהגות שלי כאלה, שאין בסביבה שלי אנשים כאלה. אני זוכר כאשר קיבלתי את ההחלטה שאני משנה את הסביבה שלי, אפילו אנשים הנורמטיביים, שרק בשישי שבת זה הרגל שלהם לשבת על האש ולשתות וודקה, הפסקתי לעשות את זה. ולאט לאט כל האנשים שאני בקשר רציף איתם התחלפו. ואני זוכר כאשר הייתי פנוי וחיפשתי בת זוג, אז אפילו בשלבים הראשונים, בהתכתבות פשוטה, בהיכרות, השאלה הראשונה שלי הייתה, איזה סוג סיגריות את מעדיפה? ואם הייתי מקבל איזשהו שם של קופסה, ברגע זה היה נגמר ולא היה סיכוי להמשך. אצלי זה היה תנאי בסיסי, תנאי סף, בכלל להתחיל את ההיכרות. כי בסוף זה לא עניין של כוח רצון. הכוח רצון נגמר אחרי יום, שבוע, שבועיים. הסביבה היא זאת שמשפיעה. אם אתם רוצים לבנות מערכת שמחזיקה אתכם לאורך זמן, אני מדבר על זה לעומק בערוץ הטלגרם שלי. שם אנחנו מדברים ממש על פרקטיקה, איך בונים גבולות, איך משנים הרגלים, איך יוצרים מבנה שמחזיק. קישור בתגובה הראשונה או בתיאור לסרטון. חשוב להבין דבר פשוט, אתה לא מוותר על משהו טוב, אתה פשוט יוצא מהתלות. ובהתחלה אתה תשמע בתוך המוח, נו יאללה, רק אחד, או כמה שחטות, בסדר, אני שולט בזה. אבל תדע לך שזה לא המוח שלך מדבר, זה ההתמכרות מדברת אליך. ואם אתה מבין את זה, אז הרבה יותר קל לעבור את זה. אז אם רגע לסכם כל מה שדיברנו על זה, אז עישון זה לא רק סיגריה, זה לא רק ניקוטין. זה מבנה שנבנה אצלנו בראש לאורך הרבה שנים. זה הרגלים, זה טריגרים, זה המצבים שהמוח שלנו התרגל באופן לא מודע לפעול ולהוציא סיגריה. אתה לא חושב על זה, זה פשוט קורה. ובגלל זה הרבה אנשים לא מצליחים להפסיק לעשן, ולא בגלל שהם חלשים, אלא בגלל שאין להם משהו שמחזיק אותם מבפנים. וזה לא כוח רצון, כי מי שעושה את זה על כוח רצון, הכוח רצון נגמר. אחרי שבוע, שבועיים, 3, ואנשים חוזרים לאותו מקום. אבל מבנה זה מה שנשאר. וכשאין לך מבנה, אז אתה חוזר לאותם דברים שוב ושוב. ראיתי את זה על עצמי, כי כאשר אני התחלתי לשנות סביבה, לשנות סדר יום, לשנות הרגלים, רק אז הצלחתי להפסיק לעשן, להפסיק דברים אחרים, לבצע משימות, לסדר
את האופק, לסדר את המטרה וללכת אליה. בשביל להיות יעיל, בשביל להיות מישהו שיכול לבצע את המטרות, צריך קודם כל להיפטר מכל הדברים שמחזיקים אותך, מכל המשקולות שמפריעות לך, וזה אחד מהם. אני הצלחתי לא כי נהייתי חזק יותר, אלא כי בניתי משהו שמחזיק אותי. ובסוף זה לא רק על הסיגריות, אותו עיקרון פועל בכל דבר. אם אתם אוהבים מה שאני והצוות שלי עושים, אתם יכולים לתמוך בערוץ דרך האתר, הקישור נמצא בתיאור לסרטון או בתגובה ראשונה לסרטון. תודה רבה לכל מי שכבר תומך, זה לא מובן מאליו ומוערך מאוד. תודה רבה ונתראה בסרטון הבא.